תשובה, תקשיב. בשום פנים ואופן לא. אבל אתה עוד לא יודע מה יש לי להגיד. אני מקדים את זמני. תגיד ירדן, אני יפה. מה? יפה. אני יפה. אתה... אתה נחמד. נחמד? נחמד? נחמד אומרים על צו, נחמד אומרים עלייך, לא עליי. מה, זה בגלל האוזניים? האף? מה לא בסדר באף שלי? זה לא האף, זה... זה מה? זה מה? זה פשוט... כן, מה? זה כל הפרצוף שלך, אי אפשר לתקן את זה, תשוב, אני... איזה מקשה אני נתת לך את זה, אני חייבת לעוף. חוצפנית. מה זה? עבור מיסטר צ'ובה, קנס של 1,000 שקל בעבור חנייה על עמוד חשמל? מה הם רוצים? לא היה שם שלט שאסור לחנות. עכשיו אני גם רק נחמד וגם מרושש. היי, צ'ובה. שראל, תגיד, אני יפה. כן? כן? לא? לא? כן? כן או לא? כן ולא? זמנך עבר, תשובה לנכונה. ותראה מה שאתה קיבלת פה. עבור שראל. בבקשה. זה בשבילך. מה זה? מה? קנס של 1,000 שקל? אבל אני איך לשלם קנס כזה? אל תדאג, שראל. אני אתן לך כמה עבודות קטנות שתוכל להרוויח קצת כסף ביושר. אני מאוד בעד יושר. והג'וב הראשון שלך הוא המחמיאן האישי של תשובה. קדימה, תתחיל. להתחיל במה? נו, תתחיל. או, צ'ובה, אתה נראה טוב היום, צ'ובה. קדימה, קדימה, אני מוכן. או, צ'ובה, אתה נראה טוב היום, צ'ובה. באמת? כן, העיניים שלך הן כל כך יפות. באמת? כן, הן כמו שתי מדוזות קטנות כאלה ששוחות בירקון. מזביק, מזביק! אוי, אתה ממש לא טוב בזה. נמצא לך משהו אחר. עכשיו תתמזר לי מהמדוזות. מהעיניים. קדימה. מראה, מראה שעל הקיר. מי הכי יפה בעיר? נו? נו! תעני כבר! מראה מקולקלת. תתפזרי לי מהמדוזות. מה את מסתכלת עליי ככה? תשובה, אני באמת לא בטוח שאני יודע מה אני עושה. אתה תהיה בשקט. רצית עבודות נוספות, אז הנה עבודות נוספות. תעשה אותי יפה. תשובה, תקשיב, אני רציתי... וואו! סמיילי! אוי, אוי, מה קרה? מה זה? קיבלתי קנס ואין לי כסף לשלם, אז תשובה אמר ש... הוא עושה אותי יפה, זה מה שזה. אני רוצה להפוך מנחמד ליפה. וזה מה ששראל עושה לי. אתה... מה? אתה... מקנה? רוצה גם טיפול משראל? שראל, תפל בה. סמיילי, עשו, עשו! נו, איך יצא? נחמד. מה? לא! לא נחמד! לא נחמד! כל הרעיון זה להפסיק להיות נחמד. תביא רעים. לא, אני חושב שכדאי שכל... תתקרר קצת. תביא רעים, מיד! אני צריך לשלם את הכנס לצ'ובה, אז אני צריך לעשות השלמת הכנסה. סמיילי בא לעזרת חבר, אני אקנה לך פופקורן. לא כדאי לך, הוא רטוב לגמרי. טוב, אז שוקולד. הוא גם רטוב לגמרי. טוב, אז מיץ. כן, מיץ יש, בבקשה. כן. אבל לא כדאי לך, כי אני יודע איך אני הכנתי אותו. חבר'ה, תגידו, מה זה הרעש הזה? שראל, אולי מספיק עם זה? הוא מוכר פופקורן רטוב בטעם מיץ תפוזים כדי לקבל כסף. עכשיו, בוא רגע, תסביר לי לאט ובשקט. שאני אבין, למה אתה צריך עוד פעם כסף? בשביל לשלם את הקנס. איזה קנס? זה. קנס? 1,000 שקלים בעבור חנייה על עמוד חשמל? 1,000 שקל. שראל, בוא תנסה רגע לענות לי רק על השאלה הזאת. יש לך רישיון נהיגה? לא, עדיין לא. ואוטו יש לך?
תהיה הגיוני, קובי, למה אני צריך אוטו אם אין לי רישיון נהיגה? שכחתי, אני לא הגיוני. אז איך קיבלת קנס על חנייה על עמוד חשמל? לא חשבתי על זה. בוא נהיה, טמבל, אתה לא רואה שזה של צ'ובה? הוא מחק את השם שלו וכתב כאן בטוש שראל במקומך, זה לא שלך, זה שלו! צ'ובה! צ'ובה, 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 אז אני הולך אליו עכשיו להראות לו שאותי אי אפשר לבלבל. שראל, צ'ובה זה שם. פופקורן מיץ שוקולד! פופקורן מיץ שוקולד! אין! ילד, אמרתי לך כבר כמה פעמים, נגמר לי החלווה, יש לי רק חטיף חומוס! מת. צ'ובה! זה בכלל הכנס שלך. לי בכלל אין רישיון ואין אוטו, אז איך זה בכלל הגיוני שקיבלתי כנס? גם אני שאלתי את עצמי, איך זה ששראל כזה טמבל שהוא מאמין שהוא קיבל כנס בלי שיש לו אוטו או רישיון? זהו, נמאס לי איך שמתייחסים אליי כאן. כאילו אני צריך לזכור כל הזמן, אם יש לי אוטו, אין לי אוטו, אם יש לי רישיון או אין לי רישיון. יש לי הרבה דברים אחרים חשובים לחשוב עליהם. זהו, אני הולך. ורק עוד דבר אחד. כן. אתה... נחמד. לא!